רוצה שתבינו, לפני 5.5 שעות אנחנו התחלנו את הטיול באגם. היה כיף, שמש, כולם היו מבסוטים. פתאום הגיעה סערה, לא ממש סערה נוראית, רעמים, ברקים, גשם. מזל ששמנו לב שקצת החשיך לפני זה, והחלטנו לסיים קצת לפני הזמן את הסיור. הגענו בנמל, ותוך שניות התחיל מבול, וכולם כולם בורחים מהמקום, כולם בורחים, הגיעו עם הסירות מהר, ובורחים למכוניות, ורצים בגשם. ושם מאחורה אתם רואים את אמיר עוזר לג'ון, וכאן הילדים הרטובים שלנו, ודניאל שאוכל, מה הוא אוכל? אסן? אסן. שאוכל אסן. תראו כמה גשם. ואמיר מתבאס כי הבוקר הוא קם, הוא הגיע מהתורנות והשקע את הדשא במשך שעה, כי פחדנו שיהיה שוב נורא חם. טוב, אז זהו, נגמר עוד יום כיף. ביי!